ובשבת בבוקר, בגינה הציבורית של שכונת שפירה בדרום תל אביב, מתקיימים בדרך כלל טקסי אבלות של התושבים האפריקאים. בשבת האחרונה הקדימו את באי הטקס תושבי השכונה הוותיקים כדי לקיים במקום פיקניק במטרה להשיב את הגינה לידיהם. המטרה הייתה בעצם לחסל טקסי אבלות של הקהילה האריתראית ולא לתת להם לערוך את זה בגנים האלה. הגנים האלה שייכים לתושבים ואנחנו הגיע הזמן שהתושבים באמת ידאגו לעצמם כי אין אף גורם לא ממשלתי, לא עירייה, פשוט הגורמים האלה לא אחראים על שכונות הדרום. אז מהמקום הזה קמנו והחלטנו שאם אף אחד לא דואג לנו, אנחנו נדאג לעצמנו. למערכת היחסים המתוחה בין התושבים הוותיקים למבקשי המקלט, יש להוסיף את החלטת עיריית תל אביב להגביר את האכיפה נגד כנסיות הפליטים. מהלך זה יוביל להגברת המאבק על השטחים הציבוריים, אליהם יגיעו אלו שאיבדו את בתי התפילה שלהם. לאחרונה התקיים מפגש למידה שעסק בפתרונות האפשריים למצוקתם של מבקשי המקלט ושל תושבי דרום תל אביב כאחד. תושבים שאנחנו גרים איתם בשכונות בדרום תל אביב, בילד ובשדות וכל מהשכונות והעיריות השונות, הם גם סובלים לגמרי, הם סובלים מאוד, אנשים חלשים, אבל הממשלה גם לא דואגת להם, ומעל זה יגיעו אנשים יותר חלשים וגרים בשכונה אחת. אנחנו מבינים את הנטל ומאוד כבד. כששחררו אותי מהכלא סהרונים ונתנו לי כרטיס אוטובוס לתחנה מרכזית ולא מכיר אף אחד לאן אני אלך, הגעתי לגינת טובינסקי וזהו. כל האנשים הגיעו בצורה כזו. אנחנו מרגישים שמתן זכויות לפליטים ומבקשי מקלט, שזה כולל אשרות עבודה וגישה למערכת הציבורי של בריאות ורווחה, זה גם יותר זול למדינת ישראל וזה גם יעזור עם פיזור טבעי של האוכלוסייה ברחבי הארץ, כי כל הנטו לא אמור להיות על דרום תל אביב. מהמפגש יצא קריאה לפעילים, לסייע בארגון חוגי בית להגברת מודעות בקרב הציבור הישראלי לעולמם ולמצוקתם של מבקשי המקלט, להצטרף לביקור במתקן הכליה החולות, לעזור במילוי תפסי בקשות המקלט או להצטרף למשמרות המחאה בהיכל נוקיה, משם נשלחים מבקשי המקלט לחולות. פרטים בדף הפייסבוק צעדת החופש.